בפרשת בהעלותך, התורה מספרת את הסיפור הלא נעים על מרים ואהרון שדיברו על משה רבנו, על האח. בפרק י"ב כתוב, ותדבר מרים ואהרון במשה. למה כתוב ותדבר? הרי דיברו. היא התחילה ראשונה, אז התורה רומזת את זה. ותדבר מרים ואהרון במשה, על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה חושית לקח. חז"ל אומרים על מה היה להם להתלונן על זה שהוא לקח אישה, לא על זה שהוא התחתן איתה, הרי הוא גייר את ציפורה. אז על מה דיברו? ומה נזכרו דווקא עכשיו לדבר? אבל לאחר שמשה ירד מהר סיני, הגיע לדרגות רוחניות מאוד גבוהות, עד כדי שהוא פרש מהאישה. אז מה הם אמרו? כתוב בפירוש, מה הייתה התלונה שלהם? ויאמרו, הרק אך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. כלומר, וכי רק משה הוא נביא, גם אנחנו נביאים. מרים ואהרון, גם הם היו נביאים, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתם. מרים הנביאה, אהרון הכהן, יש כמה מקומות שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו. אז למה משה פרש מאשתו? והם הבינו שזה נגד התורה. הרי ידוע שההנהגה של התורה לאורך כל הדרך, זה לשאת אישה ולחיות עם אישה, יש בזה מצווה גדולה מהתורה, לא כמו שיש כתות בעולם שמטיפות לפרוש מהאישה ולא להתחתן כל החיים. אז אמנם משה התחתן והקים משפחה, היו לו ילדים, אבל אחרי הכל, למה הוא פורש מאשתו? מה הוא מרגיש את עצמו? כל מיני דיבורים מהסוג הזה. והתורה מעידה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. הוא שמע את התלונות האלה, ובמקום לומר להם, תבינו שאני לא בדרגה שלכם, נכון, אתם נביאים, גם אני נביא, אבל אתם לא יודעים את מה שאני עובר. הרי משה, הרמב"ם קורא לו אדון הנביאים. הוא זכה לגילויי נבואה ברמות כאלה שאף אדם לא זכה להם. אז במקום לומר להם, הוא אומר, על ידי ההתנצלות שלי, אני עלול להגיע לגאווה, לומר להם, אני יותר מכם. לכן הוא העדיף לשתוק, והאיש משה ענב מאוד. וכשהאדם לא הולך לתבוע את עלבונו, לתבוע את כבודו, הקדוש ברוך הוא מתערב. ויאמר אדוני פתאום אל משה ואל אהרון ואל מרים, צאו שלושתכם אל אוהל מועד, ויצאו שלושתם. כל אחד מהם נמצא באוהל שלו. אבל באותה שעה קיבלו נבואה שלושתם, כמובן אין אדם אחד שיכול לדבר עם כמה אנשים ביחד. אבל הקדוש ברוך הוא באותה שעה נתן נבואה לשלושתם, תצאו לאוהל מועד. וירד אדוני בעמוד ענן, ויעמוד פתח האוהל, ויקרא אהרון ומרים, ויצאו שניהם. הם רואים ענן יורד על פתח האוהל, יודעים שזו התגלות שכינה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתם בנבואה, אומר להם שיצאו שניהם, שמשה יישאר, רוצה לדבר איתם לבד. ויאמר, שמעו נא דבריי, אם יהיה נביאכם, אדוני במראה אליו אתוודע, בחלום אדבר בו. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא, פה אל פה אדבר בו, ומראה ולא בחידות, ותמונת אדוני יביט. ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? ויהי חרף אדוני בם וילך. והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג. ויפן אהרון אל מרים, והנה מצורעת. מה פירוש המילים האלה שהקדוש ברוך הוא מסביר להם על ההבדל שבינם לבין משה? הוא אומר להם, תדעו לכם, כל נביא שיהיה לכם בעתיד, אתם נביאים, אהרון ומרים, אבל גם אתם, וגם כל הנביאים שיהיו בעתיד, השם, אני, במראה אליו אתוודע, בחלום אדבר בו. מה זה במראה אליו אתוודע? כותב הרמב"ם, כמו מראה שאינה מאירה. זאת אומרת, יש מראה מבריקה. כשאתה מסתכל במראה, אתה רואה השתקפות. או שיש זכוכית שקופה, אז אתה רואה דרכה את מה שיש מעבר לזכוכית בצד השני. אבל כל הנביאים, כשהיו רואים משהו בנבואה, היו רואים כמו מראה שיש עליה עדים. אז אתה רואה משהו, אבל די מעורפל. או אם אתה לוקח הרבה זכוכיות, שם אותם אחת אחרי השנייה, ואתה רואה, יש משהו שם בסוף. אז אתה רואה משהו, אבל לא. זה נקרא במראה אליו אתוודע. בחלום אדבר בו. הבדל שני, מה זה בחלום אדבר בו? כשנביא היה מתנבא, היה קורס תחתיו. החומר לא יכול לשאת כשיש התגלות שכינה. אז הוא היה לפתע נופל, כמו אילפון כזה, ואז היה מקבל את הנבואה, כשהנשמה כאילו בלי גוף. זה מעין בחינה של חלום, זה לא חלום רגיל, חלום הרבה אנשים חולמים, אבל זה מעין בחינה של חלום, שהגוף קורס, והנשמה אז יותר מתבטאת, הוא מקבל נבואה, אחרי זה הוא קם ואומר מה שהאלוקים אמר לו. זה כל הנביאים. לא כן עבדי משה. בכל ביתי נאמן הוא. כלומר, כמו שהוא אומר, הוא יכול להיכנס לכל פינה בחדרים הכי פרטיים שלי. את הסודות הכי גדולים של הבריאה, של היקום, של התורה, את כל זה גיליתי לו. פה אל פה אדבר בו, כלומר, כשהוא מקבל נבואה, הוא נשאר עומד זקוף. הוא לא צריך לקרוס כמו כולם. כלומר, הגוף שלו כל כך התקדש, על משה כתוב שהוא היה איש האלוהים. הוא היה אמנם אדם, אבל גופו כל כך נעשה זך וטהור, עד כדי שהוא לא צריך ליפול, הוא יכול לעמוד פה אל פה אדבר בו, הוא מראה ולא בחידות, הוא מקבל גילויים ברורים, לא על ידי חידות, כמו שירמיהו הנביא מתנבא
הוא רואה שם, שואל אותו, מה אתה רואה? והוא אומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפון. ואז הוא אומר לו, אתה יודע מה ההסבר של מה שראית, של החידה הזאת? מצפון תיפתח הרעם, ועשר לו שנבוכדנצר יבוא, בבל הייתה צפונית לישראל התנ"כית, ומשם הוא יבוא כדי לכבוש את ירושלים ולשרוף את בית המקדש. זה נקרא חידות. הוא רואה משהו, או כמו מקום אחר, מקל שקד אני רואה. כל הנבואה, בגלל שהנביאים היו בדרגה נמוכה יחסית למשה, היו צריכים לראות מין חידה, ואחר כך מקבלים את הפתרון. זה דרך של השתלשלות מההערה העליונה, עד שהמידע מגיע אליהם. לעומת זאת, משה, פה על פה אדבר בו. יכול לעמוד זקוף, הוא מראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. הקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. אז ודאי שאין הכוונה שהוא ראה את המראה של אלוקים. אבל על דרך המשל, הוא אומר, זה כמו שהוא רואה תמונה, זה כמו שהוא רואה דברים ברמה כזו גבוהה, מה שאף נביא לא יכול לראות. ומדוע לא יראתם לדבר בעבדי במשה? מה התשובה בדברים האלה על הטענה שלהם? אומר להם הקדוש ברוך הוא, כשכל נביא מקבל נבואה, הנבואה לא באה אליו בפתאומיות. יש לו תהליך של הכנה לפני, שזה אורך זמן, עד שהוא יודע שבשלב מסוים אני יכול לקבל נבואה. אבל אצל משה זה לא כך, הוא יכול פתאום לקבל נבואה. משה ברמה שלו, הוא לא יכול לחיות עם אישה כדרך העולם. אם בדיוק באותה שעה שיהיה עם אשתו, בדיוק הקדוש ברוך הוא כעת מתגלה אליו. לא ראוי באותה שעה. כי הוא מיד, אצלו הכל היה בזריזות, ובלי כל התהליכים וההכנות, ולכן משה ידע, בדרגה שלי, אני חייב לפרוש מהאישה. זה יחיד בהיסטוריה, שפרש מהאישה בגלל דרגת הקדושה שלו, וגם זה רק אחרי שהוא קיים מצוות פריה וריביה, ידוע חזקיהו המלך נתבע על כך, שכמעט הפסיד את העולם הבא שלו, בגלל שלא נשא אישה, כשבא ישעיהו והוכיח אותו. אבל משה רבנו בדרגה שלו היה צריך לפרוש מהאישה, רק מרוב הענווה הוא אפילו לא ניסה להסביר להם ולהתנצל, לומר תבינו אני לא כמותכם, שמע שמדברים עליו ובכל זאת שתק. לכן הקדוש ברוך הוא טבע את עלבונו. ברגע שהענן שר, בענן הם לא רואים אחד את השני. כשהענן שר, והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג. ויפן אהרון אל מרים והנה מצורעת. ויאמר אהרון אל משה, בי אדוני, אל נא תשת עלינו חטאת אשר נועלנו ואשר חטאנו. להשית זה להשים, כלומר אל תחשיב אותנו לחוטאים, כאשר נועלנו, מלשון אוויל, איזה טעות עשינו. ואשר חטאנו, מצטערים, מתנצל, מבקש סליחה, לא ידענו מי אתה. אל נא תהי כמת, כלומר היא מרים, שהיא לא תהיה כמו מת, אשר בצאתו מרחם אמו, ויאכל חצי בשרו. כבר כולם מצורעת, איך אפשר לחיות בצורה כזאת? ויצעק משה אל אדוני לאמור, אל נא רפנה לה. משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא בתפילה, בכמה מילים קצרות, אל נא רפנה לה, והקדוש ברוך הוא אחר כך מתרצה, הוא אומר שבסדר, אבל צריכים להסגיר אותה 7 ימים כדין כל מצורע, שזה עניין של טומאה, זה לא הצרת שיש היום, הצרת שהייתה בזמנם, דיברנו על כך בפרשת מצורע בעבר. אז אי אפשר בצורה כזו, לכן ותיסגר מרים מחוץ למחנה 7 ימים, והעם לא נסע דאסף מרים. כל עם ישראל כיבד אותה, אמנם זה לא היה תלוי בהם, היה ענן שהיה הולך לפניהם, ואז כל המחנה היה צועד. אבל הענן הזה נשאר לא זז. למה? אומרים חז"ל, למה היא קיבלה את הפרס, את השכר הגדול הזה, שכל העם ימתין כשהיא מחוץ למחנה, עד שהיא תחזור למחנה, ולא כמו מצורעים אחרים, שהמחנה היה נע, והם צריכים לרדוף אחרי המחנה מאחורה. כולם היו בתוך ענני כבוד, ומי שהיה מצורע היה מחוץ לענני כבוד. אבל היא משום כבודה כל העם המתין לה. למה היא זכתה לזה? בזכות שכשהיה משה בסוף ביאור, היא הלכה ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. הלכה והשגיחה עליו, על האח שלה. הייתה אז ילדה. עכשיו 10 שנים חלפו, אבל הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריה. אפילו שזה אחיה, זה לא טבעי שהיא תלך לראות מה קורה, שמו אותו ביאור, בסוף לראות מה קורה לו. אבל עשית חסד עם אחיך, את המתנת לו, תקבלי כפל כפליים שעם שלם ימתין לך. מזה גם לומדים כל חסד שאדם עושה עם חברו, קצת מתאמץ, קצת מקריב, לפעמים הוא מרגיש כמה אני צריך לחכות לו עכשיו עד שהוא יעלה לטרמפ, עכשיו מתחיל להעמיס לי תיקים, רק עצרתי לו לרגע, לאיפה הוא... אבל ידע, כל המתנה שאתה ממתין עכשיו, כל חסד שאתה עושה, הקדוש ברוך הוא ייתן לך לאחר מכן כפל כפליים.